מה שהממשלה הזאת עושה, זו לא רפורמה, זו הפיכה. הם חושבים שאנחנו טיפשים. שמעתי עכשיו את דבריה המלומדים והמלומקים של עוד אנרכיסטית. הם חושבים שאנחנו לא מבינים. הם חושבים שעל ידי דיבורים מאורפלים על רפורמה משפטית ופסקות התגברות, אנחנו לא נראה מה באמת קורה כאן. אבל אנחנו מבינים טוב מאוד מה הם עושים. הם רוצים כוח בלתי מוגבל. הם רוצים לקחת לנו את החופש. הם רוצים לסתום לנו את הפה. אדוני היועץ המשפטי, אני באמת ממליץ. אני באמת מציע לך לחזור בך. ולקבוע לנו איך לחיות. אנחנו נעשה את המהפכה על אפכם. הם רוצים להגיד לנו מה לאכול, מה ללבוש, מה לחשוב. ואת מי לאהוב. חבר הכנסת רוטמן, אופיר כץ, אמר שבתי מלון יוכלו לסרב לארח הומואים בקרבה. הם חושבים שאם יש להם 61 אצבעות, הם יכולים לדחוף את האצבעות האלה בכל פינה. אבל הם לא מבינים עם מי יש להם עסק. אנחנו הישראלים זה לא חומר טוב לעשות ממנו עבדים. אנחנו הישראלים עקשנים, אנחנו תחמנים, אנחנו חופשיים, ואף אחד אף פעם עוד לא הצליח לסתום לנו את הפה. אז רוטמן, לוין, נתניהו, תשמרו את האצבעות שלכם לעצמכם. יש לנו מסר אחד להעביר לכם. תעצרו את ההפיכה או שנעצור את המדינה.